הכירו את האנשים העומדים מאחורי מערך ההסעות באגף ליווי היסעים של עמותת לביא, העמותה העירונית לפיתוח החינוך בירושלים. זה מתחיל עם חברי ההנהלה הפועלים מתוך שליחות אמיתית, ודואגים שמערך ההסעות ינוע מדי יום קדימה בבטחה ובנוחות מרבית. הוא ממשיך עם 2,600 מלווים איכותיים המגיעים מכל קשת המגזרים בעיר, שיחד דואגים ליותר מ-11,000 ילדי החינוך המיוחד בירושלים, העושים את דרכם למסגרות החינוך המיוחד בירושלים ומלווים אותם באהבה באמצעות רכבי הסעות כל הדרך למוסדות החינוך ברחבי העיר מגיל גן ועד תיכון. אני לא סתם מלווה בהסעה, אני מלווה גיבורים קטנים במסע הגדול שלהם בחיים, וזו הזכות הכי גדולה שיכולתי לבקש. בכל יום המוקדנים במוקד שירות ההסעות של עמותת לביא עונים למעל 1,000 שיחות טלפון. והמלווים במסגרת פרויקט סקולבאס המביאים מדי יום להסעות מעל 150 תיקי סקולבאס. אושרי, מנצח אותי בכל המשחקים. מחייכים מעל 14,000 פעמים ביום ועוברים מעל 21,300 שעות הכשרה מדי שנה. הכל כדי שאלפי הורים ירושלמים יוכלו להיות רגועים ובטוחים בכל דרך. בוקר טוב, אנחנו עד 10 דקות, אנחנו אצלכם. כי גם באגף ליווי ההיסעים של עמותת לביא נמצאים כדי לעשות טוב יותר לילדי ירושלים.